כולנו יודעים ששינה איכותית היא דבר שבלתי נפרד מהבריאות והרווחה הכללית שלנו. כל מה שזה לוקח זה לילה אחד ללא שינה, ויום למחרת אנחנו מוצאים את עצמנו עייפים, עצבניים, חסרי סבלנות, ועם החוסר יכולת להתרכז או לתפקד. זה בגלל ששינה לא רק מרפאה את הגוף הפיזי שלנו, אלא הגוף הרגשי, המנטלי והקוגניטיבי. חוסר שינה עלול לקרות עקב מתח נפשי, כמו מחשבות מיותרות ודאגות, חסימת רגשות וטראומות לא פתורות, ואפילו החוסר יכולת להירגע כמו שצריך לפני השינה, או במילים אחרות, היגיינת שינה לא נכונה. יוגה נידרה היא תרגול שמלמדת את כל הכלים להתמודד עם כל הדברים האלו. לכן יצרתי לכם תרגול בערוץ היוטיוב שלי שמתאים לשעות הערב והלילה ומתמקד בדיוק בזה. שינה איכותית ועמוקה. אני מזמינה אתכם להיכנס ללינק בתגובות למטה ולעשות את התרגול בעצמכם, ואני מאחלת לכם לילות של מנוחה אמיתית ושלווה.